הרגע הכי מובהק במנועים שקטים שבו אנחנו מביאים את הסאונד של האלבום השני, בום, כמו שהוא. איך היינו עושים את זה אז? מינוס קרמל על הרודס. אין את קרמל על הרודס, אז אני מנגן את הרודס, אבל זה ממש כאילו, זה אותו האווירה של האלבום השני. שיר ארוך, שלוקח את הזמן, עם הומאז' מאוד מאוד חד משמעי ל-70s, לאלבומים היפים של ה-70s. אתה יודע, כאילו, שלום חנוך אדם בתוך עצמו, או אלבומים אמריקאים כאלה של רוק אמריקאי של שנת 75-6. זה היה הווייב. וכולנו ניגענו בפשטות אדירה את מה שלמדנו באלבום השני. לקחנו הרבה זמן ללמוד איך לנגן פשוט, ואיך לנגן ישיר ונטו. ופה פשוט יישמנו את זה בוואן טייק כזה. זה היה ממש קל. יובל על הבאס, מושיק על התופים, רונני עם הסימפולים, אני עם האקוסטית אחרי זה על עוד רודס. די פשוט, די פשוט. מתייפה מיום ליום בקולך אומרת רוך וקושי באותו זמן. זה ממש היה יכול להיות שיר באלבום השני. משתחל הלאה, כאילו נכנס לתוך האלבום הזה. בהתחלה חשבתי שהוא לא כל כך מתאים גם, כי אלבום הוא כאילו אלבום אלקטרוני, מכונות תופים, סמפלרים, ואווירה, ואינדסטריאל, והרעיון של כאילו להיות אלקטרוני. והוא מגיע ממש במקום טוב, כאילו ברצף של ההזנה, הוא מעשיר, הוא מרחיב מאוד, הוא כאילו, זה סוג של השתלת לב השיר הזה לתוך האלבום הזה. אני מרגיש שהוא שם איזה רגע רומנטי וחם, בשביל שהרגעים האחרים, היותר קרירים, יקבלו צבע, בזכותו, יקבלו צבע יותר, לא יודע, זה תחכם את כל האמירה הכללית, כאילו דווקא לתת משהו פשוט בתוך הסיפור. ואני רואה אותך כמו שמש. היה לי את השיר הזה, פשוט כתבתי אותו בבית, סביב גיטרה אקוסטית, היה לי את הדבר הזה של ה... רי מז'ור שהולך לרי מינור, ואמרתי, טוב, אני אממש את התשוקה שלי ארוכת הימים לעבוד עם אמיר צורף. אז הוא לקח איתי את השיר הזה לאולפן, והתחלנו להקליט אותו בצורה מאוד מאוד בסיסית. והוא הציע לי לשיר את הפזמון בצורה כזאת, פחות להתענג על איזה הילוך מלודי, אלא יותר לשיר אותו יותר בפשטות. פתר לי איזה עניין הרמוני, ובעיקר הביא את הסיפארט המדהים הזה, שממנו כאילו, ממנו השיר פתאום נורא גודל, ואז הפזמון השלישי מגיע עם איזו מודולציה. זה הכל אמיר צורף, זו עבודה של השכל הזה שנקרא אמיר צורף. הצרפתית בסוף נובעת גם מהחיבה שלי שוב לאלבום ההוא שהזכרתי, של פריס, של מלקולם מקלרן, הליקוטים הפוסט-מודרניסטיים האלה של לקחת דברים מתרבויות אחרות ולשתול אותם באופן כירורגי, כאילו בתוך היצירה העברית. אז כמו שעשיתי בכוכב עם הטאבלות וזה, אמרתי, מתאים לי של אינסטרומנטל בסוף, יהיה איזה דיבור צרפתית, אני לא יודע מילה בצרפתית. אבא שלי, אמא שלי, שתי אחיות שלי, כולם פרנקופילים, רצח. כאילו, אחת, סנת, הבת של אבא שלי נולדה בפריז, לאבא שלי היה קריירה בפריז. הצרפתית הייתה מאוד מאוד... יש משקל לתרבות הצרפתית אצלנו בבית, לאבא שלי היה מסעדות צרפתיות, והאוכל הזה הוא מאוד... כאילו, אנחנו שם, מאוד. היה בחור בשם פרוספר. בחור שחור, יליד זעיר, והתיידדנו. והזמנתי אותו לבוא לאולפן ולהגיד דווקא עם המבטא האפריקאי שלו, צרפתית, לא צרפתית של צרפתים, צרפתית זרה, צרפתית עם טיפונת גוון, שיבוא ויגיד כמה משפטים ספונטנית, לא ידענו מה, כתבנו את זה על המקום. אמרתי לו, תגיד, איזה צבע מדהים יש בשמיים, מה זה השמיים האלה? אף פעם לא ראיתי צבע כזה, מה זה הצבע הזה, איזה מין גוון זה? הוא תרגם את זה על המקום לצרפתית, וזה מה שהוא אומר שם.
חשבתי שזה נחמד כזה, לצאת מהסיפור של השיר עצמו, אלא לתת אווירה כללית של, של איזה סיפור קטן בתוך השיר. אז זה פרוספר אומר.